שלום וברוכים הבאים, אני עורך דין גד לוי גולן, ברוכים הבאים לפינה המשפטית, GLG Law & Partners, ושאלה לגיטימית, במה משרדכם עוסק? שואלים אותי, רבים שואלים, במה אתה עוסק, במה מתמחה המשרד, ואני אגיד לכם, בפירוש, המשרד שלנו מתעסק בשקט נפשי. אנחנו מעין קליניקה לשקט נפשי. אנחנו ניקח את הבעיה מכם, או נגיש כתב תביעה עבורכם, או כתב הגנה, או נטפל בה... אופן, בבעיה באופן שניקח אותה מכם, נהפוך אותה לבעיה שלנו, כי אנחנו אוהבים לטפל בבעיות של אחרים, וניתן לכם שקט נפשי. נפגוש אתכם רק בצמתים, או הבעיה תפגוש אתכם, העניין יפגוש אתכם בצמתים שבהם אתם חייבים להיות מעורבים. נעדכן אתכם כמובן באופן מלא, בשקיפות מלאה, העיקר שיהיה לכם שקט נפשי. אם זה הערך שאתם מחפשים, אנחנו כאן, GLG Law & Partners. תודה רבה.